פרופסור רם בן פורת בנושא של עלייה וצמיחה כלכלית. אז לפי פרופסור בן פורת, העלייה לישראל השפיעה באופן משמעותי על כלכלת המדינה, ואנחנו רואים שיש מתאם חיובי בין שיעור העלייה לקצב הצמיחה. ככל שהיה שיעור עלייה גבוה יותר, בעקבותיו בא קצב צמיחה גבוה יותר, ונראה שמצב כלכלי טוב מעודד עלייה לישראל. כן, למה? כי אנשים רוצים גם להעלות את רמת החיים שלהם. תרומת העלייה לצמיחה כלכלית, אז איך זה בא לידי ביטוי? קודם כל בצד של גידול בכוח העבודה. העליות הגדולות הביאו לגידול משמעותי בכוח העבודה, מספר העובדים, מה שהגביר את הייצור וגם את הצריכה של המשק. אז בצד ההיצע וגם בצד הביקוש, אוקיי? בצד ההיצע זה כמות העבודה גדלה, בצד הביקוש, הביקושים לתוצר גדלים, נכון? אז אנחנו רואים, אם זה לפי המודל הקיינסיאני, שהביקושים לתוצר מביאים לגידול של התוצר, וגם אתה לא מוגבל כיוון שיש לך יותר עובדים. הון אנושי, עולים רבים הביאו עם המיומנויות, השכלה, שהשאירו את המשק בתחומים כמו מדע, טכנולוגיה, תרבות, אוקיי? אז זה גיוון והביא גם ערך מוסף, לא עולים באותו שטנץ. מה זה יצר? אתגרים כלכליים למשק, שזה קליטה ותעסוקה. גלי עלייה יצרו קשיים בתפקוד הכלכלה, היה צריך לעשות התאמות, גם בנושא של תעסוקה, נושא של דיור, אבל זה השפעות של הטווח הקצר. גם אנחנו ראינו השפעה על שוק העבודה, גידול מהיר באוכלוסייה יוצר לחצים על שוק העבודה, מביא לאבטלה זמנית, אוקיי? ראינו גם שיעורי אבטלה של 10%, אחר כך ירדו, כי יש מה שנקרא אבטלה מבנית, לא כולם מתאימים, וברגע שהביקושים מתאימים את עצמם, אז גם ההיצע גדל, ואז כמות האבטלה קטנה, או שיעור האבטלה קטן. מה אנחנו יכולים לומר גם? שיש חשיבות רבה למדיניות ממשלתית, טובה, נכונה, אוקיי? שמדיניות ממשלתית צריכה לתת מענה, מה שהשוק החופשי לא יכול לעשות, זה נושא של הקמה של תשתיות לקליטת העובדים, לפחות בתחום של הדיור. אז ראינו את זה כמו בקום המדינה עם המעברות וערי ביטוח. אחר כך אנחנו רואים את זה, כל הנושא של מדיניות ממשלתית, השקעה, הכשרה מקצועית, אוקיי? אז המדינה השקיעה בהכשרת עובדים כדי לשלב אותם לשוק העבודה. ומה אנחנו אומרים לגבי העתיד? מה אתם אומרים שצריך לעשות אם באים עולים חדשים לגבי העתיד? איך הממשלה, איזה מדיניות ממשלתית אנחנו צריכים לנקוט כדי שזה יהיה טוב גם מבחינת העובדים וגם מבחינת המשק? מה אתם אומרים? זה תלוי ברמת הסוציו-אקונומית שמגיעים, כאילו, איתה. יפה מאוד. אז קודם כל צריך לאפיין את העובדים, לא לקלוט את כולם באותה צורה. יפה מאוד, זה מסקנה אחת. כל סוג של עובדים, כל סוג של עולים, צריך לאפיין את העלייה ולהתאים את הפתרונות בהתאם. יפה מאוד. אז בואו נעשה למשל איזה סוגים של עולים יכולים להיות לנו, ואיזה אפיונים אנחנו יכולים לאפיין. בבקשה. נימה של... עולים בעיקר מאירופה, שעולים בגלל עלייה באנטישמיות. אוקיי, ואז מה אתה יכול להגיד על העולים האלה שעולים, נגיד שיבואו מאירופה או מצפון אמריקה, שזה קנדה, ארצות הברית, מה אנחנו יכולים להגיד עליהם? ככל הנראה עובדים בתעשיות, או תעשיות של שירות, או באמת תעשיות בעולמות ההייטק. ככל הנראה יחסית מבוססים, צריך לעבוד איתם בעיקר על הגישור התרבותי, ובאמת גם לתמרץ עסקים עם הטבות מס כאלה ואחרות שיקלטו אותם, ופה ככל הנראה מצב כלומר, זה כזה דבר, כשבאים עולים ממדינות דומות לישראל במנטליות של שוק חופשי, כלכלה חופשית, הממשלה מה שצריכה לתת להם זה סל קליטה, כסף, ולהגיד להם הנה קחו,
ותעשו מה שאתם רוצים, תגורו איפה שאתם רוצים, אנחנו לא ננהל אתכם, יש לכם אפשרות להיכנס לבד לשוק העבודה, אנחנו לא צריכים לעשות משהו מעבר לזה שאנחנו נותנים לכם את הסכום כסף להשתלבות ראשונית, אוקיי? לא צריך לתת לכם דיור, לא צריך לתת לכם תעסוקה, למה אתם יכולים לעשות את זה באופן עצמאי? אז זה מאפיין של אנשים שמשכילים, שבאים מרקע דומה, רקע תרבותי דומה לרקע של דמוקרטיה, של ליברליזם, של קפיטליזם, כן? אז אם הם ירצו להיות יזמים, הם יכולים להיות יזמים. לתת להם הטבות מס, כן? למשל, בגלל שאתם עולים חדשים, תשנו שיעורי מס נמוכים, תקבלו הטבה כזו ואחרת כספית, אבל לא מעבר לזה, כלומר, לא ניתן לכם דיור, ולא ניתן לכם מגורים באזור מסוים, לא, אין צורך. למי כן ניתן? לעולים שמגיעים מתרבות אחרת, שהם לא יודעים איך השוק החופשי עובד, שהם לא יודעים, לא מבינים איך צריך לעבוד, כן? יש כאלה, נגיד, אז אם אנחנו מביאים להקצין את העולים הנוספים מאתיופיה, אז להם אין שום מושג איך הדברים עובדים, אז צריך להסביר להם, אז אלה צריך לקלוט אותם מהרמה הבסיסית הראשונית. אוקיי? אז זה קיצוני לכאן וזה קיצוני לשם ומה שבאמצע. אז תחשבו שפעם העולם היה מחולק לקפיטליזם, לקומוניזם, היה למדינות העולם השני, העולם השלישי, שזה מדינות חסרות השכלה ורמה בסיסית מאוד של התערות חברתית, אז לכל אחד כזה צריך לעשות את ההתאמה, ולא עשו בדיוק, היום יודעים לעשות את זה, אוקיי? אז היום יותר הסיוע הממשלתי הוא בקטע של מתן מענק כספי, אוקיי? והוא זה שפותר את כל העניינים, כסף פותר את הכל. מיכאל, אבל נראה לי שכאילו אין יותר מדי התאמות היום באמת. העולים שהגיעו בעקבות המלחמה מאוקראינה, הם לא קיבלו את האקסטרה הזאת, הם גם באמת לא הצליחו להשתלב באמת בתרבות הישראלית בגלל זה. כן, תראי, גם הם היו בעלי מאפיינים זמניים, לא בטוח שהם רצו להיות כאן אזרחים, רצו רק תחנה, יכול להיות שרצו רק תחנת ביניים כדי לברוח מהמצוקות, וכשזה יסתיים לחזור. אני לא יודע להגיד לך, כן? כאילו מה המאפיינים שלהם, וחוץ מזה גם קלטנו גם סוג של פליטים, לא רק עולים שהגיעו, אלא מין תחנת מעבר לכאלה היה צריך לתת להם איזה מקלט במלחמה, וגם להם נתנו, ואני בטוח שכאילו אם הייתה הסתכלות שהם יישארו לטווח ארוך, והם יהיו עולים חדשים בהגדרה, ומתוך רצון להשתקע במדינה גם לטווח הארוך, אז הסיוע שאפשר לתת להם זה יותר סיוע כספי, תחשבי, כי ברגע שאתה נותן לאנשים האלה כסף, הם יודעים איך לחיות עם הכסף, יודעים לשכור דירה, יודעים לחלקל את מעשיהם בתבונה בקטע הזה, מה שבעבר לא ידעו, אוקיי? אז היום תיסעי לכל עיר גדולה באוקראינה, רמת החיים היא כמו בתל אביב, כן? כאילו בקטע להוציא את העניינים של המלחמה, מה שלא היה בשנות ה-70 וה-80. אוקיי, אז מה שאני יכול להגיד, אז כאן, שמדיניות ממשלתית, תשתית קליטה, הכשרה מקצועית, השקעה בהון אנושי זה חשוב מאוד, מה שצריך לעשות זה ללמד אותם עברית, לנצל את המיומנות, לפתח באותה הזדמנות את אזורי הפריפריה, כן, לעודד התיישבות, תעסוקה בפריפריה, לא רק להביא את העולים למקומות מרכזיים כמו תל אביב, חולון, ראשון, לתת תמיכה ליזמות, לעולים שמגיעים, לעודד אותם להקים עסקים. דרך אגב, העולים בברית המועצות דווקא עשו את זה, הקימו כל מיני מסעדות ובתי קפה שמתאימים לאוכלוסייה, הקימו עיתונים כמו שאמרתי, טלוויזיה, אז מחקריו של בן פורת מדגישים את החשיבות של ניהול מדיניות כלכלית מושכלת לקליטת עלייה, כדי למקסם את התרומה הכלכלית של העולים ולצמצם את האתגרים הנלווים. לסיכום, העלייה ככוח מניע לכלכלת ישראל, מאז קום המדינה העלייה הייתה גורם מרכזי שהניע את הכלכלה הישראלית, תרמה לגידול אוכלוסייה, לפיתוח תשתיות, לשדרוג כוח עבודה.
היו לנו גם אתגרים מתמשכים, על אף התרומה החיובית נותרו פערים משמעותיים בשוק העבודה, הדיור, החינוך. יש כאלה גלי עלייה עם רקע תרבותי חברתי שונה שעד היום מושכים את זה, אוקיי? אנחנו שומעים עד היום את כאלה שתמיד נזכרים איך קלטו את ההורים שלהם בעבר. המלצות לעתיד: על ממשלת ישראל להיערך לגלי עלייה עתידיים אשר עשויים להתרחש בעקבות משברים גלובליים, שינויים גיאופוליטיים והזדמנויות ציוניות נוספות. באמצעות תכנון כלכלי וחברתי מושכל ניתן להבטיח שהעלייה תמשיך להיות מנוף כלכלי וחברתי למדינת ישראל. שימו לב, אני יותר סקרתי לכם בהיבט ההיסטורי על ההשפעה הכלכלית במובן של המקרו-כלכלה בגדול, איך העלייה השתלבה עם ההתפתחות של המשק הישראלי. אני תכף אזכור איך קוראים למודל, שיש מודל כלכלי שמוצג בספר של פרופסור זעיר, אני תכף אזכור את השם של המודל הזה, שהוא למעשה אומר, כשאדם עובר ממקום למקום, כמה הוא מאבד מההון האנושי שלו, מההון האנושי, כלומר מהיכולת שלו, והוא מאבד משהו כמו 40-50% מהפוטנציאל שלו, רק בגלל שהוא עבר ושינה שפה ושינה תרבות. אז זה פוגע כמובן ביכולת שלו, ביכולת הכלכלית שלו, זה מביא אותו להתחיל מההתחלה, אבל זה נכון לא רק לגבי העלייה מברית המועצות, זה נכון לגבי כל העליות, כל אחד מאבד, אבל אלה שהיו רופאים ומהנדסים ופתאום היו מטאטי רחובות, זה נפילה מאוד מאוד חזקה. כן, זה לגמרי, וזה המחיר של העלייה גם בגילאים מאוחרים. תחשבי שרופא בגיל 60 שעולה, הוא לא כמו רופא בגיל 30 שעולה, יש לזה גם מחיר מבחינת הגיל. אנחנו לומדים הרבה, ואני מקווה שהממשלה לומדת מהטעויות איך ליישם ולהשתפר לגבי גלי העלייה נוספים, כי אני מאמין שעוד יבואו, עוד נראה ימים וגלים של עליות. אז עכשיו, תודה על השיתוף הזה, יש עוד מישהו שרוצה לשתף ולהגיד? אני רוצה לשאול משהו. בבקשה. אני כאילו קראתי הרבה בשנים האחרונות שהיום המחקרים וההיסטוריונים אומרים שלכידות חברתית ואמון בין קהילות מאוד מאוד משפיעים על צמיחה ועל בנייה של כלכלה. רציתי לשאול איך עליות מכל כך הרבה מקומות, כאילו קראתי את זה ביחס לעולם, השאלה ביחס לישראל, איך עליות מכל כך הרבה מקומות השפיעו על הנושא הזה. אתה שואל אותי שאלה, קודם כל מאוד יפה. 2, אני חייב להגיד שאני לא מעורה בצד הזה זה יותר בנושא של הסוציולוגיה, של התרבות, של איך זה יכול היה לתרום לי יותר, אבל על פניו, מה שנראה לי באינטואיציה, שככל שהפערים נמחקים בין קבוצות שונות, ויש יותר, זה הופך להיות יותר הומוגני, אז כמובן שזה יכול להשפיע יותר. מצד שני, שים לב מצד שני, שמה שהביא לצמיחה של ישראל ולהתפתחות שלה, לפחות בתחום של ההייטק, זה הגיוון התרבותי, השונות, השוני בין מרכיבים שונים, כי כל אחד לקח את זה למקום אחר, ונחפש תשובות כשאני אדבר על ענף ההייטק, כי ההתפתחות של ענף ההייטק היא קשורה מאוד לנושא הזה של העלייה מברית המועצות לשנות ה-90, ולגיוון הזה שאנשים שבאו מרקע צבאי ומרקע אזרחי אחר שונה, הצליחו להגיע לאותו ענף ולפתח אותו. אוקיי, אז יפה. אז כשנדבר היום על החברה הישראלית, על החרדים ועל הערבים ועלינו ככוחות כלכליים, אז נראה גם את השונות הזו שהיא פוגעת בצמיחה הכלכלית. אוקיי, אנחנו גם נעשה שיעור על העניין הזה. מה שאני רוצה עכשיו לדבר בעניין של ההקשרים של ההיסטוריה, אני עדיין בחלק של ההיסטוריה, שימו לב, מה שאני עושה כרגע, אני סוקר יותר את ההיסטוריה הכלכלית של ישראל מכל מיני היבטים, לאחר מכן אני אצלול יותר לתיאוריות כלכליות, שאני אנסה לנתח את כלכלת ישראל דרך תיאוריות כלכליות ודרך הבנה
של כלים כלכליים שאנחנו מכירים.